ברוכים הבאים למצגת ראשונה על חזקות. נתחיל בתרגיל. רגע, קודם כל נכוון את העת שלנו. אוקיי. אם ישאלו אותנו כמה זה 2 כפול 3. השאלה די פשוטה עבורנו. זה כמו 2 ועוד 2 ועוד 2 שזה 6. לא היינו צריכים לפתור כך. כולנו יודעים ש2 כפול 3 זה 6. אבל מה שנלמד כעת זה חזקות. חזקות הן באותו יחס לפעולת כפל, כפי שפעולת כפל היא לחיבור. מה זאת אומרת? נבין את הכל בעוד רגע. אתם בטח מבולבלים עדיין. כאשר יש את המונח 2 בחזקת 3, במקום ה-2 ועוד 2 ועוד 2, המונח הזה שווה ל-2 כפול 2 כפול 2, שזה 8. 2 כפול עצמו 3 פעמים. או לדוגמה, 3 בחזקת 2 שווה ל-3 כפול 3, שזה 9. זכרו, 3 כפול 2 זה 3 ועוד 3. 3 כפול 3 זה 9. 3 ועוד 3 זה 6. הסיבה לחזור ולהעביר את הנקודה הזו היא משום שלכמה תלמידים יש רצון לכפול. כאשר אומרים לדוגמה 3 בחזקת 2 או 3 בריבוע, יגידו מיד 6. אבל צריך לזכור 3 כפול 3 זה 9. זה 3 כפול עצמו פעמיים. הבה נפתור עוד תרגילים. אם נשאל כמה זה מינוס 4 בריבוע. שוב, זה אותו דבר כמו מינוס 4 כפול מינוס 4. למדנו שכאשר מכפילים מספרים שליליים, מקבלים תשובה חיובית. 4 כפול 4 שווה ל-16. לא צריך לסמן חיובי, זה רק לתרגיל. אם נשאל כמה זה מינוס 4 בחזקת 3, זה שווה ל-מינוס 4 כפול מינוס 4 כפול מינוס 4. מה קורה פה בעצם? כבר פתרנו כמה זה מינוס 4 כפול מינוס 4. התשובה הייתה 16. ואת זה נכפיל במינוס 4. התשובה היא מינוס 64. יש כאן משהו מאוד מעניין לבחון. כאשר לקחנו מספר שלילי, קוראים לזה הבסיס, כאשר הבסיס שלילי, ובמקרה שלנו מינוס 4, ומעלים בחזקת מעריך זוגי, נקבל מספר חיובי. מינוס 4 בריבוע זה 16. כאשר נסתכל על מספר שלילי בחזקת מעריך אי-זוגי, נקבל תשובה שלילית. זה הגיוני, משום שכל פעם שכופלים במספר שלילי, הסימן מתהפך. ננסה עכשיו לרשום את זה כדוגמה בהירה ופשוטה. מינוס 1 בחזקת 1 זה מינוס 1, נכון? לא שינינו בעצם כלום, משום שזה מינוס 1 פעם 1. אם ניקח מינוס 1 בריבוע, זה יהיה מינוס 1 כפול מינוס 1, וזה 1 חיובי. אך אם ניקח מינוס 1 בחזקת 3, זה מינוס 1 כפול מינוס 1 כפול מינוס 1. זה שווה למינוס 1 כפול מינוס 1, שזה 1 חיובי, כפול מינוס 1, והגענו שוב למינוס 1. עכשיו אם נשאל כמה זה מינוס 1 בחזקת 51, משום ש-51 הוא מספר אי-זוגי, נדע מיד שהתשובה היא מינוס 1. אם המעריך היה 50, התשובה הייתה חיובית. בתקווה לא התבלבלתם יותר מדי, כדאי שנפתור עוד כמה תרגילים. אם נשאל את עצמנו כמה זה 5 בחזקת 3. 5 כפול 5 כפול 5 שווה ל-125. לכן אם נשאל כמה זה מינוס 5 בחזקת 3, זה יהיה כמו מינוס 5 כפול מינוס 5 כפול מינוס 5, שזה מינוס 125. עכשיו נלמד בעיקרון בחזקות שהוא איננו אינטיוטיבי, והוא כאשר ניקח מספר בסיס בחזקת 0, בדוגמה 2 בחזקת 0. העיקרון הוא שכל מספר בחזקת 0 שווה ל-1.
לכן 2 בחזקת 0 זה 1, ו-3 בחזקת 0 זה 1, ואפילו מינוס 900 בחזקת 0 זה 1. מוזר? ננסה להבין מדוע העיקרון הזה פועל בצורה כזו. אם ניקח 3 ברביעית, רגע, ננקה את המסך, אוקיי, 3 ברביעית, זה שווה ל-3 כפול 3 כפול 3 כפול 3, שזה שווה ל-81. 3 בחזקת 3 זה 27. 3 כפול 3 כפול 3, 3 כפול עצמו 3 פעמים. 3 בחזקת 2 שווה ל-9. 3 בחזקת 1 שווה ל-3. 3 כפול עצמו פעם אחת. עכשיו, כמה זה 3 בחזקת 0? אנחנו כבר למדנו שהתשובה לכך היא 1, אבל כדי שנפנים את התשובה לכך, שאינטואיטיבית נבין את העניין, כאשר עברנו ממעריך 4 למעריך 3, חילקנו ב-3, נכון? 81 חלקי 3 זה 27. כאשר עברנו ממעריך 3 ל-2, שוב חילקנו ב-3, נכון? כשעברנו מ-3 בריבוע, מ-9 ל-3, שוב חילקנו ב-3. לכן זה מאוד הגיוני שכאשר נעבור ממעריך 1 למעריך 0, גם נחלק ב-3. 3 חלקי 3 שווה ל-1. אני מקווה שזה נתן לכם קצת יכולת אינטואיטיבית, אתם יכולים לראות שוב את הקטע הזה, אם לא. ישנן עוד כמה סיבות מדוע, אבל העיקרון הזה הגיוני שכאשר משהו בחזקת 0 שווה ל-1. אבל בזמן שנתן לנו נפתור עוד דוגמאות, לא כדאי להמיס יותר מדי בווידאו אחד. אז אם נקבל את השאלה 7 בריבוע, אז 7 כפול 7 שווה 49. ודוגמה מינוס 6 בחזקת 3, זה שווה ל... הסוגריים מזכירים לנו שצריך להכפיל בסימן גם, בסימן השלילי. מינוס 6 כפול מינוס 6 כפול מינוס 6, מינוס 6 בריבוע זה 36 חיובי, כפול מינוס 6, יוצא 6 כפול 36, 180, שהם מינוס 216, כן? מינוס 216. היום כולם משתמשים במחשבון, כן? אבל כדאי להפעיל גם את הראש, קצת לתפעל אותו. שאלה חשובה, כמה זה 0 בחזקת 100? זה די פשוט, זה 0 כפול עצמו 100 פעמים. כמובן עדיין 0. ולדוגמה, 1 בחזקת 1000 יהיה עדיין 1, נכון? נכפיל 1 בעצמו כמה שנרצה, והוא עדיין יישאר 1. נזכור שאם ניקח מינוס 1 בחזקת 1000, יש לנו מעריך זוגי, ולכן התשובה תישאר חיובית, 1. אך אם יש לנו מינוס 1 בחזקת 1001, התשובה היא מינוס 1. אתם בוודאי זוכרים למה, כי כאשר מכפילים מספר שלילי בעצמו במספר פעמים זוגי, סימן מבטל את עצמו. נכפיל עוד אותו עוד פעם אחת במספר שלילי, נקבל סימן שלילי. נשאר עוד זמן לתרגילים בסיסיים כדי שנלמד את העיקרון הבסיסי של חזקות. נחשוב על תרגיל נחמד. 8 בריבוע. זה 8 כפול 8, שזה 64. או למשל 25 בריבוע. זה 25 כפול 25, שזה 625. מספרים בריבוע הם תמיד מעניינים, ובמיוחד אם יום אחד תלמדו מדעי המחשב, אתם מאוד תתעניינו בזה. 2 בחזקת 4 זה 2 כפול 2 כפול 2 כפול 2. 2 כפול 2 זה 4, והתשובה זה 16. עשינו כאן משהו מעניין מאוד, בכוונה תחילה. שימו לב ש2 בחזקת 4 שווה ל-4 כפול 4. עשינו כאן 4 כפול 4. תעסק במה שראינו כאן אחר כך, בינתיים תחשבו לבד על המשמעות. 4 כפול עצמו זה כמו 4 בריבוע, רמז קטן. מהר לפני הסוף ראינו ש2 בחזקת 4 זה כמו 2 בריבוע כפול 2 בריבוע. אתם תשבו ותרהרו בעניין. לסיכום, למדנו את העיקרון הבסיסי של חזקות. אתם מוכנים לתרגל חזקות ברמה הראשונה, אז קדימה לעבודה.